אנחנו השבוע בפרקים קי"ד קי"ח, פורמלית, זאת אומרת, בסדר של של ה-929, אנחנו מקי"ד עד קי"ח, אבל כמו שאתם תראו, ואני מקווה שבקלות תצליחו להבין גם למה, אנחנו נתחיל מקי"ג, ונסיים בקי"ז, שהפרקים האלה הם בעצם הפרקים של הלל, פרקי הלל, שהם מוכרים לנו מהסידור, מימים טובים, מראשי חודשים, אז פרקים מוכרים כמו, אני אמרתי את זה הרבה פעמים, פרקים מוכרים יש להם יתרון ויש להם חיסרון. היתרון שלהם שאנחנו לא צריכים להתחיל לעשות איתם היכרות וכאלה, אנחנו מכירים אותם, אנחנו מי שמכיר את הסידור, כן? יודע, מכיר את המילים והכל, אז זה היתרון. החיסרון הוא שדווקא בגלל שאנחנו מכירים אותם, לפעמים אנחנו לא שמים לב. דברים נראים לנו כל כך טבעיים, שאנחנו לא מצליחים לחשוב שזה היה יכול להיות אחרת, או אולי אפילו ראוי היה להיות אחרת. זה נכון לגבי פרקי תהילים המוכרים, זה נכון גם לגבי מגילת אסתר, ועוד כל מיני כאלה שהם מאוד מאוד מוכרים. אז הנושא שלנו, המפגש היום הוא סביב פרקי הלל, בסדר? שאתם, אנחנו בהמשך נתייחס לכינוי הלל המצרי, בסדר? שחזל קוראים לקבוצת הפרקים הזאת הלל המצרי. בסרגל הזה של ספר תהילים, אתם רואים ככה מצד ימין את הכתום, זה הספר הרביעי שאנחנו עברנו, ובכותרת כאן בצבע כחול אנחנו כבר הכנסנו לפני שבוע שבועיים לתוך הספר החמישי, ותכף ניתן טיפה מבט על כזה על הספר החמישי, ובעיקר על המקום של ההלל בתוך הספר החמישי, כי כמו שאנחנו נראה, קבוצת הפרקים של היום היא רק חלק מקבוצת פרקי ההלל שיש בספר החמישי, ולמקבצים האלה ולמיקום שלהם מבחינת העריכה בתוך הספר החמישי יש משמעויות. זאת אומרת, אפשר להבין בהסתכלות על העריכה גם דברים נוספים. מי כתבות? בגדול אין להם כותרות בהכללה, כן? אין כותרות של לדוד או וכולי, אבל לפי המסורת זה דוד המלך. דוד המלך כתב אותם, אחד המקורות אנחנו נראה היום, אני מקווה, אם אני לא טועה. אבל... לא, לא, אני מדבר על פרקי הלל, הפרקים האלה, בסדר? של ההלל, מה שאנחנו קוראים, מה שאנחנו נקרא היום. לא כל התפילים. לא הכל. בסדר, לא, למדנו, דיברנו על זה, יש תפילה למשה, נכון? יש נקורח, אסף. לא, לא, בסדר. נכון, אבל... זה לפי המסורת, לא כתוב, אבל לפי המסורת, נכון. לנצח הילד השחר, אבל הפרקים האלה די מוסכם שהם מיוחסים לדוד, גם מתוך התוכן שלהם אפשר לדלות רמזים ולראות שבאמת הם משוייכים לדוד. אז אנחנו, נכון שהפרקים, לפי הסדר זה, כן, מקוף י' ד', אנחנו נתחיל מקוף י' ג', כי שמה באמת מתחיל הפרקים של ההלל, גם לא הספקנו להתעמק בזה בשבוע שעבר, השארנו את זה לשבוע הזה, ובואו נתחיל. אני הראיתי לכם שקופית, זה חלק משקופית, החלק העליון של שקופית שאני הראיתי בשניים או שלושה המפגשים האחרונים, זה לקוח מתוך מבנה שבנה אותו דוקטור בני גזונדהייט, שהרבה מאוד מהסדר של המעריכה והסדר של התהילים אני לוקח ממנו, כי אני לא מצאתי מקומות אחרים שהם מטפלים בסדר של התהילים. וכמו שאתם רואים, אנחנו נמצאים בחלק הראשון, בסדר? החלק הראשון של הספר החמישי, אוקיי? האמצע של הפרק הראשון, וכמו שאתם רואים,
האמצע של החלק הראשון בתוך הספר החמישי, וכמו שאתם רואים, הספר החמישי, מה שמוקף באדום, יש שלושה מקבצים של פרקי הלל. כשאני אומר פרקי הלל, אני לא מתכוון הפרקים שאומרים אותם בתפילת ההלל, אלא פרקים שהמכנה המשותף שלהם הוא שהם מהללים את הקדוש ברוך הוא. אז נכון שכל תהילים נקרא תהילים, כי יש בו הרבה מאוד תהילה אל הקדוש ברוך הוא. זה גם מתחיל בהללויה. חלק גדול מהם מתחיל בהללויה, לא כולם, אבל יש פרקים, אנחנו ראינו אותם. מה? בסוף הספר. נכון, אני אומר, יש פרקים וראינו אותם שהם לא, שהם מדברים על, על, על דוד המלך עצמו, או על אירועים היסטוריים, או על לא בהכרח מדברים, העיקר שלהם הוא לא להלל את הקדוש ברוך הוא, לשבח את הקדוש ברוך הוא. המקבצים האלה, המכנה המשותף של כולם, שהעיקר, התחום המרכזי, העיקרי, כמעט היחידי שהם עוסקים בו, זה באמת להלל את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כיוון שזה מגיע במקבצים, כיוון שהתוכן המשותף של כל הדברים האלה, הוא ההלל והשבח לקדוש ברוך הוא, הם נקראים הלל לא דווקא בגלל שזה מופיע בסידור, ואתם רואים, יש שלושה מקבצים, בסדר? בפרקים קוף י' ג' עד קוף י' ח', בסדר? מה המטרה של דוד? מה הוא היה, למה היא צריך להלל? הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה את ההלל הזה? הוא רוצה להלל את הקדוש ברוך הוא שראוי להלל אותו, מכיוון שראוי להלל אותו, וברוח הקודש נכתב פרקי התהילים האלה, הוא כתב אותם, והשאיר לנו, כדי להיעזר בהם, כדי להודות, להלל לקדוש ברוך הוא. יותר מזה, חז"ל אומרים, כשמגיע יום טוב, בסדר? כשבית המקדש היה קיים, הלוויים בבית המקדש, שהיו שרים, היו שרים את הפרקים האלה, הם נכתבו על ידי דוד המלך, שהשתוקק להקים, לבנות את המקדש, הפרקים האלה, בעיקר פרקי ההלל, נכתבו עבור הלוויים, כדי שישירו אותם בבית המקדש. זאת אומרת, הייתה לזה מטרה מאוד ממוקדת. וגם אחרי שנחרב בית המקדש, כל מי שמכיר את ספר תהילים וקורא בספר תהילים, יודע שהרבה פעמים אתה קורא את הפרק ואתה מרגיש שזה הכי מדויק לבטא את מה שאתה מרגיש. את רחשי הלב. שאין יותר מדויק מספר תהילים, הוא כאילו נכתב במיוחד בשבילך. זה גם היה סגנון של השירה אז. היה אז והשפיע על כולנו. נכון. תמיד להודות לשם, לשבח, לפאר. הקדוש ברוך הוא. כתבו גם דברים אחרים. לא, ברור. כן, אבל מה שנכנס לספר תהילים זה... נכון. דיברתי על ספר תהילים, לא דיברתי על שם. אבל הסגנון, נכון, הסגנון של השירה, תהילים, של השירה מתהילים והלאה, מושפע מתהילים עד היום. בסדר? הסגנון של תהילים משפיע על השירה העברית בצורה מאוד מאוד בולטת, יותר מכל דבר אחר, בסדר? אז למה אני אומר את זה? כי באמת יש לנו שלושה מקבצים שמתמקדים בהלל הקדוש ברוך הוא. הלל המצרי נבחר גם לסידור התפילה בתור ההלל, שקבעו אותו אנשי הכנסת הגדולה, ויותר מזה, נקבע שכשיש... יום שמחה, או יום של הצלה גדולה, צריך לומר את הפרקים האלה. אם קורה איזשהו נס הצלה, אומרים את הפרקים האלה. יום העצמאות, יום ירושלים, אומרים את הפרקים האלה. לא, מלפני 200 שנה לא היה. אבל כיוון שחז"ל קבעו להלכה, שכשאדם רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על הנס או על הגאולה, אנחנו תכף נראה את זה, אבי, גם כששוחטים את הפסח, יש הלכה לקרוא עליו את ההלל, והיום בדף היומי כתוב, האם גם בפסח שני צריך לקרוא את ההלל או לא. נכון, נכון מאוד, נכון מאוד. אז אני אומר, ההלל היה חלק בלתי נפרד בעבודת המקדש. והטקסטים של ההלל היו הפרקים האלה שאנחנו לומדים אותם, בסדר? הם נאמרו והם גם הושרו על ידי הלווים מאות שנים בבית המקדש. זה הפך להיות חלק מהטקסטים המרכזיים, המוכרים, הידועים, שמלווים את היהודי
בזמן בית המקדש, וגם אחרי חורבן בית המקדש, בתוך סידור התפילה, שאמור להיות תחליף לדבר הזה. אז אנחנו נראה שהפרקים, מי שהייתנו בשבוע שעבר, אנחנו ראינו על שני פרקים תאומים כאלה, קוף י' וקוף י' ב', שמתחילים מסתמים בהללויה והולכים לפי א' ב', ומאוד מאוד דומים, שפרק אחד מהלל את הקדוש ברוך הוא, ואל מולו יש את הפרק שמהלל את הצדיק, ואחרי החלק הזה, אנחנו מגיעים אל ההלל המצרי, שעובר מאדם הפרטי אל העם. ודוקטור בני גזונטייט, את קבוצת הפרקים האלה, קוף י' ג' עד קוף י' ח', מייחס לפסח, מצרים, נכון? הקבוצת הפרקים הבאה לשבועות, וקבוצת הפרקים שלאחרי הלל הגדול לסוכות. אז כשאנחנו נגיע לשם, יהיה לנו יותר קל לבוא ולראות את זה. הלל שאנחנו מדברים עליו נקרא הלל המצרי, בעיקר על בסיס בצאת ישראל ממצרים, שממש מכוון אותנו לשם, אבל לא רק. ככה איזשהו מבט מלמעלה על כל הספר החמישי, בכותרות, בסדר? קודם כל, מה הם הכותרות, בסדר? בחלק העליון, ומצד מי, לפי חז"ל, מי היו אלה שאמרו אותם, או עבור מי הם נאמרו, עבור מי הם נאמרו. אז הפרקים של קוף ד' וקוף ז', הלל והודעה, שלמדנו אותם אז, הם היו, דיברנו על זה אז, הם היו מיועדים או מיוחסים או מותאמים, לאלה שניצלו מהגלות, איזה גלות? או גלות מצרים, אבל כנראה גם גלות בבל. היה לנו רמזים גם לזה וגם לזה. הפרקים קוף ה' ועד קוף י' מתמקדים על השיבה לירושלים. ירושלים שמה והעלייה, הקיבוץ גלויות והעלייה לרגל, מקבלים שמה מקום מאוד מרכזי. עכשיו, החלק של קוף י' עד קוף י' ח' שאנחנו נמצאים בתוכו, אמרנו, קוף י' וקוף י' ב' זה התאומים, מה שנקרא מזמורים התאומים, ופרקי ההלל שלנו, הם פרקי ההלל וההודעה של מי? של אותם אלה ששבים לציון, שחוזרים אחרי הגלות, לכן כל כך מתאים לבוא ולהגיד את הפרקים האלה ביום העצמאות וביום ירושלים. השלב הבא, מקוף י"ט והלאה, זה על הבנייה בירושלים, על שבח התורה, על אלי המקדש ולעיר דוד, אחרי שחוזרים מהגלות, בניין ירושלים והארץ, ואז על זה יש עוד קבוצת פרקי הלל, והשלב, מה? בוני הארץ, נכון, בוני הארץ, אלה שבונים את ירושלים, בונים את הארץ, אומרים אותם, שזה יום העצמאות ויום ירושלים לצורך העניין, והשלב הבא זה הברכה שיוצאת מירושלים לכל העולם, וההשפעה של השראת השכינה והקדושה בארץ על כל העולם, ואז ישראל והעולם, כולם, כל היקום כולו, כבר אומר את ההלל של הפרקים האחרונים של ספר תהילים. יש כאן איזו התקדמות גאולתית, בסדר? של תהליכי הגאולה, שהיו נכונים במעבר מגלות מצרים לעלייה לארץ, נכונים במעבר מגלות בבל לבית שני, ונכונים גם בימינו, אשרינו שזכינו לראות את ממש את המעברים בין השלבים האלה. אז אנחנו, בסדר, בקבוצה, זה מה שאמרנו קודם, כן? הלל המצרי, הלל הגדול, ופסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה מיוחסים לשלב האחרון, בסדר? אפשר גם להראות שיש גם הקשר סגנוני, בסדר? לא ניכנס לפרטים פה, אבל אפשר להראות שיש הקשר או משותף סגנוני בין הסגנון של שלוש קבוצות הפרקי תהילים, שמילים דומות, משפטים דומים, אפשר להראות את זה, אנחנו לא ניכנס, בואו נתחיל, בסדר? הפרק הראשון קוף י' ג', כמו שאתם רואים, בסדר? הוא בעצם הפרק הפותח של ההלל שאנחנו מכירים מהסידור, ובדומה למה שראינו גם בפרקים הקודמים, ההללויה, בסדר? שהכרנו אותו לראשונה, ממש לפני כמה פרקים, בפרק קוף ג', 103 פרקים אומרים חז"ל, לא נאמר הללויה עד שראו במפלתם של הרשעים,
בסדר? ומהרגע שהביטוי הזה, הללויה, נכנס, הגיע זמנו בתהילים, הוא נאמר בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית, בעיקר, או כמעט תמיד, בפתיחה ובסגירה של פרקים. או גם וגם, או רק בפתיחה, או רק בסגירה. ופה, די ברור, כן? זה נפתח ומסתיים בהללויה, אז די ברור שהפרקים האלה הם פרקי הלל. אז למרות שזה מוכר, בואו נקרא את זה ככה בזריזות, ואחר כך טיפה נעמיק ונמשיך בפרקים הבאים. הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. מי כהשם אלוקנו המקביל לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. מקימי מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיבי עם נדיבים, עם נדיבי עמו, מושיבי עקרת הבית, הם הבנים שמחה, הללויה. אז הללויה הוא באמת גם הכותרת וגם הסיום. בדיוק. יש לנו כאן, אנחנו מיד נפגוש את זה, כן? כמעט ציטוט של תפילת חנה, ולשאלתך אברהם, איך אנחנו יודעים מי כתב את זה? דוד, הסבתא רבא שלו, נכון? הייתה רות, שכל הגלגול של רות, כל הסיפור של רות, מתקשר לתפילת חנה, אנחנו נגיע לחנה ושמואל, אנחנו נגיע לזה במגילת רות, אבל תפילת חנה, בסדר? נאמר בה ממש משפטים מאוד מאוד דומים, שכנראה, לא כנראה, די ברור, כן? נכנסו לתוך איך נקרא לזה, הציטוטים המוכרים שמועברים מדור לדור, עד שדוד המלך לקח את זה בעצמו והחליט את זה לפרק שלנו, נכון מאוד. אז ודאי שרואים כאן חלק, כן? יש גם הבדלים, אנחנו אולי נשים לב לזה בהמשך, בין שירת, בין תפילת חנה. אבל מה עוד אתם רואים, כאילו, מה עוד קופץ לכם, מה בולט לכם? מי אלה עבדי השם? שאלה טובה, באופן פשוט, עבדי השם הם אלה שעובדים ומקיימים את מצוותיו של השם. מה זה? הוא אומר, הללויה, הללו עבדי השם. הוא מהלל את עבדי השם. אתה אומר שלהלל את עבדי השם? הפשט הוא שהללו את הקדוש ברוך הוא עבדי השם. זה לא הללו את העבדים. זה כאילו כתוב... הללו עבדי השם, הללו את שם השם. להלל את השם. נכון. לפי החלק השני, די ברור, בסדר? שהאמירה כאן היא, הללו עבדי השם את מי? הללו את שם השם. בסדר? רק זה נאמר בסגנון, בסגנון שירי, כן? כן, כן, נכון, הפיסוק הוא לפי הטעמים, מה שמופיע כאן, בסדר? עוד דברים שאתם רואים בפרק הזה? נכון, רם על כל גויים השם, נכון? מישהו מהזום רוצה להוסיף, להתייחס? האות מם חוזר על עצמו הרבה. מה היא? האות מם חוזר על עצמו הרבה. לא יודע אם זה רלוונטי. זה מעניין. וואו, לא סתם, זה מדהים, מעניין. מה את אומרת על זה? שהאות מם, כמות הפעמים שיש פה את האות מם, היא גדולה מאוד. ממש לא שמתי לב לזה. זה קישור כזה כל הזמן. מעניין מאוד, מה את לומדת מזה? לא יודעת. המם זה לקוחה לעובד מתמשך. המם זה מציין בעניין זמן עובד. כן, אבל גם... זה מתמשך. לא, זה נכון. אני אומר, גם אם אתה מכליל את המם סופית שיש כאן, לא, אבל המם הפותחת, נכון, שיש פה הרבה מם מהשפות. מם המקור זה נקרא. בסדר, מם המקור. מי איפה ועד איפה. בסדר, ממזרח שמש, עד עולם, מעתה ועד עולם. ממזרח שמש. מעפר, דל. המשפיל, מעפר. כמו שיש וו שהמשימה שלה היא חיבור, יש מם שהאות שלה היא מקור.
מם המקום. מאיפה עד איפה? כן, מאין ועד. בסדר? אז נכון. המם של משפיל, מיקי מ... משה ו... נכון, היא לא מם המקום. זה לא, זה בא לציין את הזמן הווה. נכון. זה הווה מתמשך כזה. הווה מתמשך, מעניין מאוד. שלא נגמר. אני ממש אשמח מישהו יכול לחשוב על איזושהי משמעות. מה זה אומר שיש כאן כל כך הרבה ממים? מאוד מעניין. מה, רציתי לומר? זה אומר ששבח את השם. אני מרחיב את השם. קונה לב, אחר כך יש משפחה. שמה? שבת עם מדבים, עם דאבו. נכון, שזאת אומרת, לא לבד, לא רק העבדים ולא רק הגויים, אלא פשוט יושבים ביחד בצוותא כדי להלל את הקדוש ברוך הוא. אגב, נגיד קורבן תודה, אז באמת יושבים כל המשפחה והקרובים ומהללים את הקדוש ברוך הוא, על מה ש... או קורבן פסח, שזה דומה מאוד לקורבן תודה, נכון מאוד. כן, יצחק. הללו את השם, כן. כל רגע ורגע. כל רגע הקדוש ברוך הוא עושה איתנו טובות. כל אוקיי. רגע, כל רגע הוא מושיב, כל רגע הוא מקים, כל רגע הוא משפיל, אז... כל רגע וכל רגע. אי אפשר להגיד רק מחר אני אוהב את השם. כל רגע ורגע ראוי להודות את השם. אז זה, וזה העותמים. זאת אומרת, כן. תמיד, לאורך זמן, בעבר, בהווה ובעתיד, לא בזמן ולא במקום. הקדוש ברוך הוא זה... שמקימים מעפר דל, הוא משפילי לראות בשמיים ובארץ, הוא מהשפוט ירים אביון, תמיד. כן. מקסים. אין הגבלה, לא מקסים. זמן, לא זמן ולא מקום. הערה, ממש, ממש שימחת אותי, שולה, כל הכבוד. נכון, אין מלבדו, גם מלבדו יכול להיות המם שם, בשני המובנים שדיברנו, המקור, אין שום מקור אחר חוץ מלבדו, וגם מתמשך, נכון? מקסים. כל הכבוד. עוד דברים? זה אותיות השימוש בחלם. נכון, נכון. צריך את זה בחלם, אותיות בחלם. נכון. עוד דברים? טוב, אז על הללויה של ההתחלה והסוף שהדגשתי אותם בכחול, זה ראינו מיד, אבל גם כמות הפעמים שיש שם השם השם, היא גבוהה יחסית, וממוקדת בחלק הראשון. אתם שמים לב? זה אומר לכם משהו? שש פעמים. נכון. שש פעמים, למרות שבדרך כלל, אם יש כזה מקבץ, זה שבע. נכון? ואולי גם על זה תכף אנחנו נדבר, על שש לעומת שבע. וגם שהמקבץ הזה מופיע בהתחלה. נכון? אפשר, אתם רוצים להגיד, כאילו, אפשר ללמוד מזה משהו? אוקיי. הנה, עומד חלק צה לשון, מה אתה רוצה להגיד? שש ימים, עשתה. זה לא יום השביעי. אני מאוד מסכים, אגב. אני מאוד מסכים. לא, הזרקת. אני מאוד מסכים. לא, שוב, אני לא ראיתי את הדבר הזה, אבל אנחנו יודעים שביהדות למספרים יש משמעות עמוקה, נכון? לא מדבר רק על גימטריה, מדבר על מה המספר הזה מסמל. והמספר שש, הוא בדיוק ששת ימי המעשה, הוא בדיוק עולם העולם הגשמי. שבע מצרף אליו את הרוחני ביחד. בסדר? השבת. השש מדבר על עולם הטבע. כמו שאתם רואים כאן, ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. זאת אומרת, כל הבריאה, לצורך העניין, כל הבריאה של ששת ימי המעשה, מהללת את הקדוש ברוך הוא. ולכן המספר 6 כאן יכול להיות שהוא זה, אבל שימו לב שהוא מתקבץ רק ב-4 וחצי פסוקים הראשונים, מתוך 9, שזה ממש החצי הראשון. מישהו רוצה להתייחס לפני שאנחנו ממשיכים? פסוק ב', כן. עקרת הבית, עם הבנים שמחה, יוצא לה מקום נכבד, בפרק הזה. זה נכון, יותר מזה, היא יחד עם, באותו מישור כמו, נדיבים, נדיבי עמו. כן. בסדר? שזה לא מובן בכלל, לא בתקופתנו, ובוודאי לא בתקופת התנך, זה מאוד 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 חדשני. בסדר? אמא יש רק אחת. לא, נכון, אבל אגב, הביטוי הזה עקרת הבית, אני מאוד התלבטתי להיכנס לעניין הזה, נכתב על זה, על הביטוי, עקרת הבית. הבדיחה, עקרת הבית.
לא, אני, זה, לא, אבל אני אומר, שכתוב, שכתוב, אבל היא עיקר הבעל, לא, אבל, אבל, הפרשנים שואלים, חזל דורשים את זה, עקרת הבית נשון עיקר, אבל יש פרשנים ששואלים, אם כך היה צריך להיות עיקרת, או עיקרית הבית, בעין, ולא ככה כתוב, עקרת בפשט, זה נשון עקרות, נכון? אבל, והאלשך הקדוש והרבה אחרים, אנחנו, זה... זה דווקא מתאים. כי? כי... זכר, כמובן, האפה זה מה שפותר עם זאת. העקרת הזאת, העקרה, פתאום בסוף, עם הבנים שמחה. איך? שזה מתחבר ל? זה מתחבר להלילויה. לחנה, לחנה. לחנה, כן. לחנה, נכון? כל אלה שנשא להם נס. בוודאי, בוודאי. וזה חלק, כתוב שיכתבו ברוך שעשני כרצונו, וגם הגבר יגיד ברוך שעשני כרצונו, אז אתה יודע, ברוך שלא עשני איתך. עכשיו כל המומחים לביניהם מתחילים להסביר. אז ולא מקבל את זה. אני לא מתכוון לנסות להסביר את זה, כי אין לי איזה משהו, אין לי איזה משהו חכם להגיד. למה לא? אבל בואו נתמלא אותה. יוסי, בואו ננסה להבין קודם כל את הפרק, בסדר? את הסידור בהזדמנות אחרת. יחד משתלב, ברוך שלא עשה לי עבד. כן. עבד ואישה פטורים ממצוות הזמן כמה. כן. וברוך השם... סדר, סדר. בוא, אבל בוא נתמקד בפרק. סדר. יוסי, יוסי, אנחנו לא נספיק ככה, כי זה... בסדר, אין בעיה. טוב, אני רוצה להציע משהו, בסדר? חייב להגיד בנושא הזה, שברור שלא עשמי אישה, זה רק מראה שכמה אישה היא חשובה מאוד, כי זה תפקיד קשה. נכון. אז אני אומר, ברור שלא עשמי אישה, כי קשה לה. צריכה ללדת, צריכה לגדל, צריכה ללמוד, צריכה ללמוד. טוב, אנחנו מתמקדים עכשיו בזה, נגיע לעקר את הבית, אני מקווה, בעזרת השם. נגיע גם לאשת חי. טוב. אני רוצה להציע משהו, בסדר? להציע משהו שמסביר, להציע משהו שמסביר את הריכוז הזה של קביעת שם השם ממש בהתחלה, ולנסות לערוך או להציג עריכה מסוימת של הפרק. תראו מה עשיתי, בסדר? זה אותם מילים, באותו סדר, בסדר? אותם פסוקים, אותו סדר, אבל מחולק, בסדר? תנסו לראות האם החלוקה הזאת עושה לכם, נגיד כל חלק אפשר להתייחס לכותרות, או עושה לכם איזשהו סדר. אני, תסתכל, זה היה הפרק, נכון? כן. עכשיו אני מסדר אותו ככה. בסדר? אני רק מעצב אותו אחרת. מצליחים? מישהו מצליח? אני מנסה להבין. בחלק הראשון... זה שלושה נושאים שונים, כן. אוקיי. בחלק הראשון, זה התחומים של הללו את השם. ממדרך שמש עד לבוא, מדרך מערב. ימינה שמאלה. כן. בחלק האמצעי, למטה, למעלה, למטה. כן. למעלה, למטה. כן. היות ופסוק וב. סיים בארץ, כן. אז מפרט יותר, מקימים, עפר דם, משמעות הנביאות, שזה יותר נמצא בתחתית. נכון. בתחתית של ה... מלמטה, נכון. ומסיים במושיב יקרת הבית, כמובן, הם אמנים שמחה והללויה. אז נכון? אז לפי זה, דומה מאוד למה שאתה אמרת, בסדר? ההצעה שאני רוצה להציע, אומרת ככה, אגב, אני ראיתי את זה באיזשהו מאמר, בסדר? אני מאוד מסכים עם מה שכתוב שם, שהכותרת היא לא רק הללויה, אלא הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, בסדר? ואחר כך אנחנו נכנסים לחלק אחד שהקפתי אותו בכחול, חלק שלי שאני עכשיו מציג אותו באדום, והמשותף לכחול זה בשמיים, נכון? השמש, כל גויים, על השמיים כבודו, מעתה ועד עולם, נכון? ומיוחס לזה המקביל לשבת בשמיים,
בסדר? אני יודע שכתוב מקביל יושבי את המשפילי לראות בשמיים ובארץ, נכון? אבל בשמיים מתאים למקביל, נכון? ומשפילי מתאים לבארץ, ואז החלק הראשון מתייחס של הפסוק, מתייחס לזה, החלק השני מתייחס להמשך של מקימי מהפרדל, והכותרות הן, הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם, אחר כך, מי כהשם אלוקנו, ואחר כך, הללויה. ובעצם יש פה מעבר מההסתכלות העליונה, הללו את השם מלמעלה, ועד הארץ מלמעלה, ועד למטה. מכליל את הכל. נכון, מלמעלה ועד למטה. ועכשיו יש מבנה, לא סתם סדרה שזה, יש מבנה לפרק. יש לוגיקה, יש גם, זאת אומרת, אפשר להבין את הפרק גם באיזשהו מהלך שהוא רוצה להוביל, ולא רק כל פסוק בנפרד. בסדר? החלק הזה, בסדר, אומר שהשם אדיר בשמיים, החלק הזה אומר השם הנסתר פועל בארץ. למה כתבתי את המילה נסתר? כי לא רואים אותו. כי שם השם לא מופיע. נכון? בשמיים, הקדוש ברוך הוא מתגלה בשמש, על כל גויים, על השמיים כבודו. בארץ, כשהקדוש ברוך הוא מקים מאפר דל, זה בנסתר. נכון? זה לא בגלוי. אפשר להסביר את זה כאילו זה טבעי. כשמאשפות ירים יביון, זה לא בגלוי. זה לא משהו שהוא אלוקי כמו זריחת השמש ושקיעת השמש, שזה חלק מהקמת עולם. שם הקדוש ברוך הוא נסתר, ולכן שם השם הופיע בחלק הראשון. בגלוי. ולא הופיע בחלק השני. בסדר? התמקדות ככה בכמה נקודות. מישהו רוצה להתייחס אגב אל המבנה? לי זה עשה סדר בראש, אני חייב להגיד. עשה לי סדר בראש. מישהו רוצה להתייחס? אם לא, אז בואו נתקדם. כמו שאמרת בעצם על החלק של ההבדל שבין השמיים בארץ, שבחלק הראשון מתמקד כאילו בכללי. נכון. ופה, בחלק התחתון, שהקדוש ברוך הוא, נכון, הוא לוקח אדם ספציפי ומרים אותו מהשפוט. נכון? הקדוש ברוך הוא גם שולט על כל היקום, אבל הוא לא מנותק מהפרט. זה בשמיים ובארץ. בסדר? שזה בדיוק הבדיוק המרכזי. נכון? מי כהשם אלוקנו, השם, שהוא, כן, היה עובב יהיה בבריאה, אלוקנו, בפרטי שלנו. התמקדות בכמה נקודות בפרק הזה, ונתקדם. על הזה. תראו, חזר, אנחנו מדברים על פרקי הלן, נכון? החזר, אז חכמים אמרו במסכת פסחים, כן? גמרא די מפורסמת, אומרת ככה, תנו רבנן, הלל זה מי אמרו? מי אמר אותו, נכון? שאלת? מצוין. אז אני אמרתי דוד, כי לא רציתי להרוס, אבל הגמרא, יש מחלוקת של הרבה מאוד דעות. רבי אליעזר אומר, משה וישראל אמרו, בשעה שעמדו על הים, הם אמרו, לא לנו השם, לא לנו, שזה ההמשך בפרקים הבאים, משיבה רוח הקודש ואמרה להם, למעני עשה. רבי יהודה אומר, יהושע וישראל אמרו, בשעה שעמדו עליהם מלכי כנען, כן, במלחמות נגד מלכי כנען בכיבוש הארץ, הם אמרו לא לנו, כן, לא עבורנו, אלא עבורך, הקדוש ברוך הוא, משיבה רוח הקודש וכולי. רבי אלעזר אומר, דבורה וברק אמרו, בשעה שעמד עליהם סיסרא, נכון? הם אמרו לא לנו, רוח הקודש אומרת, למעני עשה. רבי אלעזר אומר, בן עזרא אומר, חזקיה וסיעתו, זוכרים את הסיפור, נכון? כל הצבא שמסביב, 180 אלף איש, הם מתו בלילה אחד, חזקיה וסיעתו אמרו, לפני הלילה הזה, נכון? בשעה שעמד עליהם סנחריב. רבי עקיבא אומר, לא, חנניה, מישאל ועזריה אמרו, שזה בכלל בגלות בבל. רבי יוסי הגלילי אומר, מרדכי ואסתר אמרו, בשעה שעמד עליהם המן הרשע, נכון? שזה מתקשר, נכון, אנחנו ערב פורים. וחכמים אומרים, שזה, כן, הלכה כמותם לצורך העניין, נביאים שביניהם תקנו להם לישראל. נביאים שביניהם באופן כללי. היה מסורת נבואית בעם ישראל על הפרקים האלה. שיהיו, כן, בעתיד, מאותו רגע והלאה, אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם לישראל. ולכשנגאלים, אומרים אותם על גאולתם. אז אפשר להבין את המשפט הסופי הזה בשני מובנים.
כשנגאלים מאותה צרה שבאה עליהם, נכון? או כשנגאלים לעתיד לבוא. ומה שחכמים בעצם אומרים, שכל הדעות הקודמות לא סותרות אחת את השנייה. משלימות. אלא משלימות. משה אמר אותם, ויהושע אמר אותם, וחזקיה אמר אותם, וחנניה מישאל ועזריה אמר אותם, ומרדכי ואסתר אמר אותם, ואנחנו אומרים אותם. זה יתאים לאתמול, להיום ולמחר. בסדר? אלה פרקים שעם ישראל אומר אותם כשהוא ניצל מגל. מצרה, נכון? זה, וכשנגאל גאולה השלמה לעתיד לבוא, מה נגיד? את זה נגיד, את זה נגיד. מצוין. הפעליות שלהם תקפה כל הזמן. נכון. אבל איך הרבונים לא אמרו על זה, שכולם בעת, שכולם, על כל אלה שנאמר, זה נאמר. לא, אחד אמר על משה, אחד אמר, הם לא ידעו שעל כולם נאמר. אז הוא אומר, איפה זה התחיל לצורך העניין? איפה זה התחיל? אחד אומר משה, אחד אומר... נכון, אז החכמים באים ואמרו, זה מאז ומתמיד היה, ממשה רבנו זה היה, ותמיד, תמיד, תמיד, קיבל, נכון. נכון, כולם אמרו את זה. אז בואו נתמקד במה שבאמת אתה... נכון, מקימים מאפר דל. אז הנה תפילת חנה שבדיוק אתם אמרתם, נכון? תסתכלו על מה שמופיע שם בצהוב, אני מקווה שאתם מצליחים לקרוא, פסוק ח' מקימים מאפר דל, משפות ירים מביאון, לא 70 נדיבים, שזה ממש... מה? עתה קדבק, בסדר? אז כמובן שחנה קדמה, נכון? רגע, אמרת זה צבע... צהוב, צהוב, צהוב. פה זה ירוק, אני, בסדר, זה לא מופיע, הצבעים כאן לא מדויק, לא משנה. בסדר, אבל שימו... באמצע, לא משנה. פסוק חי, לקראת הלמטה. המודגש, בסדר? אז יש הבדל גדול מאוד, תסתכלו שנייה על תפילת חנה. תשבו לא רק את הפסוק הזה, אלא באופן כללי, בין תפילת חנה לבין הפרק שלנו. יש הבדל גדול מאוד. יש הבדל גדול מאוד. הבדל, הבדל גדול מאוד. לא הפסוק הזה רק, באופן כללי. הבדל גדול מאוד. לא, לא בין מילה מסוימת. בתוכן, בסדר? בתוכן של תפילת חנה, לעומת התוכן של הפרק שלנו. אצל דוד, תהילים, הייתה הפרדה, חלק העליון, והחלק התחתון. כן. כל דוגמא בפסוק, היי, בסוף שלו, כי לשם צוק הארץ וישת עליהם תבל. כן. הוא מערבב את הכל יחד. נכון, נכון. כאן... הוא מערבב את הכל יחד. כאן החלוקה שעשינו בין השמיים והארץ בתהילים, קשה לראות אותה בתפילת חנה. נכון. אני חושב ש... השם אחד ומריבם פה בארץ, עלה בשמיים יראה עם השם. נכון. זאת אומרת, השמיים והארץ אצל חנה מעורבבים, זה נכון. נכון, אני התכוונתי למשהו אחר אבל. בסדר? מה שאני התכוונתי, זה שבפרק שלנו, הקדוש ברוך הוא רק מרומם. רק מקים. אצל חנה, משפיל אף מרומם. מוריש ומעשיר. ממית ומחיה. שלא רק שהקדוש ברוך הוא עוזר, בדיוק, לא רק שהקדוש ברוך הוא מקים מאפר דל, אז זה הקדוש ברוך הוא, אלא גם כשהוא מוריש, גם כשהוא משפיל, גם זה הקדוש ברוך הוא. גם זה הקדוש ברוך הוא, בסדר? האמת שהיא דיברה... מדם ליבה, זה ברור, זה ברור. אתמול הייתי כזאת, והיום... נכון. חד משמעית. זה נשים, זה רק מדברות מהלב. נכון, אבל גם דוד המלך מדבר מהלב, אבל גם אז היא אומרת, רגלי חסידיו ישמור, שזה אנחנו מכירים, מצד שני, הוא רשעים בחושך ידמו, שזה קשה מאוד להגיד שהיא אמרה על פנינה דווקא, נכון? אלא משהו יותר כללי. לא אמרה לה, היא לא עשתה רק פנינה, מה אני... לא, לא, לכן אני אומר. יש מדרשים. כן, נכון. הכרה ילדה שבעה, היא מתכוונת. בדיוק, אז הכרה ילדה שבעה, ושוב, למה דווקא שבע ומספר הפעמים? הכרה ילדה שבעה זה היא. נכון, אבל... לא, היא אומרת אבל... היא לא מתכוונת לפנינה. בואו נדבר שנייה על הביטוי הזה. לא הייתה הכרה. נינה ילדה שבעה. נכון. כאילו, אני הכרה... כן, אגב, חזל דורשים את השבעה האלה, בסדר? שהם מסמלים
את שבעת המנהיגים, כמו שאנחנו אומרים בפיוט של, בפיוט של חנוכה. מה? ורבת בנים ובללה. אתם זוכרים את הפרק, רוני עקרה לא ילדה? יש קשר בין התהליך של הגאולה לבין היחס בין עקרה שיולדת, וחזל כמובן מקשרים את זה לאימהות שלנו, שרבות מהם היו בהתחלה עקרות, ואחר כך נפקדו שרה וכו'. נכון. אז העקרות כאן היא לא רק הצד נקרא לזה האישי או זה, אלא היא סמל לכך שארץ ישראל, שלכאורה אין לה בנים, עם ישראל חוזר אליה, וזה נקרא עד רבת בנים, בסדר? או ילדה שבעה. קצת על העקרת הבית עם הבנים שמחה, מדרש גמרא מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. שימו לב, אחד הדברים הכי מוכרים במסורת זה הסיפור של חנה ושבעת בניה, נכון? הסיפור הזה מופיע בגמרא, מופיע בגמרא מסכת גיטין, שם אגב לא כתוב... באגדות החורבן. באגדות החורבן, נכון? לא כתוב חנה. אנחנו קוראים לזה חנה ושבעת בניה. ואפשר להבין גם למה. למה? היא משכירה את זה פה. לא, בגלל עד עקרה ילדה שבעה, כן? אבל לא כתוב בגמרא. בסדר? זה סיפור אחר. עליהם הכתוב אומר, כי עליך הרגנו כל היום, נחשבנו כסות. לא, עדיין שלא. רב יהודה אומר, זו אישה ושבעת בניה. התיאו כמה לקמי לקיסר, הביאו, אני מתרגם מהרמית, הביאו את הראשון, את הבן הראשון לפני הקיסר, אמרו לפלח לעבודת כוכבים, תעבוד, תשתחווה לעבודה זרה. אמר להם, כתוב בתורה, אחרי השם אלוקיך. הפקו וקטלו, הוציאו אותו והרגו אותו. והתיאו להידח, כן, הביאו את השני לקמי הקיסר, וכו' וכו' וכו', עד שהגיע האחרון, הילד השביעי. כן, אמר לה הקיסר, אש דרך קושפנקה, אני זורק מטבע קטנה, וגחין ושקלי, אתה תתכופף ותרים אותו, כן? למה? כי איך ידלמו כדי שיאמרו כל האנשים שמסתכלים כאן, קביל עלי ארמנה דמלכה, קיבל על עצמו, הילד האחרון, קיבל על עצמו את העול של המלך. אמר לו הילד הקטן, השביעי, אמר לו חבל עליך קיסר, חבל עליך קיסר. על כבוד עצמך כך, על כבוד הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה. הפקור למקטלה, הוציאו אותו כדי להרוג גם את הבן השביעי. כן? אמרה להוימי, אמרה להם האמא שלו, יעבו ניהלי וינשקי פורטה, תביאו אותו אליי, אני אתן לו נשיקה, אני אפרד ממנו. אבל היא לא ביקשה באמת כדי לתת לו נשיקה, להיפרד ממנו, אלא אמרה לו באוזן, בסדר? בניי, היא אמרה לבן האחרון, אבל... לכל הבנים, לכו ואמרו לאברהם אביכם, אתה עקדת מזבח אחד, ואני עקדת שבעה מזבחות. רגע, אבל לא נגמר הסיפור. אף היא עלתה לגג, ונפלה ומתה, יצתה בת קול ואמרה, הם הבנים שמחה. עכשיו אני שואל אתכם, אני לא, והסתכלתי על מפרשים, והסתכלתי, אני מאז ומתמיד, מטרידה אותי הגמרא הזאת, מה המשמעות של אם הבנים שמחה, הפוך משמחה? זה בדורך. היא שמחה שהבנים שלה לא נפלו בקטע הזה להשתחבור. שהם עמדו בניסיון. כן. אבל הייתה שבעה בנים. נכון. ועדיין הם הבנים שמחה. כן. אז אתם מבינים, זה כל כך קשה שהבן יהוידע אומר... זה לא פשוט. זה לא פשוט. הבן יהוידע אומר על הגמרא, נראה לי בסייעת הדשמיה, אותיות אלו הם, של אם הבנים שמחה, הנחמה בשמיים. כאילו כמו מן השמיים תנוחמו, בסדר? זה אותיות, אתה משנה את האותיות, הנחה בשמיים, בסדר? עד כדי כך זה קשה. אבל אם הבנים שמחה, עכשיו כמובן לא כתוב כאן חנה, אנחנו מחברים את זה לשבעה בנים של חנה, אבל לא כתוב כאן. למה אני הבאתי את זה? כי... כשחנה אומרת את זה, כתוב, השם ממית ומחיה. השם ממית ומחיה. אז אם הבנים שמחה, היא שמחה לא בזה שהיא אם הבנים,
אלא היא שמחה בזה שהבנים מהללים את הקדוש ברוך הוא. בזה שעצם הבנים, החיים שלהם, הקיום שלהם, האמונה שלהם, מהללת את הקדוש ברוך הוא. מהללת את הקדוש ברוך הוא. ולכן המילה שמיד אחר כך מגיעה, היא הללויה. בסדר? הם הבנים שמחה, על מה? על הללויה. בסדר? שהם מהללים את הקדוש ברוך הוא. פרק ו' ד'. בצאת ישראל ממצרים, זה הסיבה שקוראים לזה, הלל המצרי, נכון? בית יעקב ועם לועז, הייתה יהודה לקדשו, ישראל ממשלותיו. הים רב, הינוס, הירדן, יסוב לאחור, הערים רקדו חילים, גבעות כבני צום. מה לך הים כי תנוס, הירדן תסוב לאחור, הערים תרקדו חילים, גבעות כבני צום. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיינו מים. בסדר, אז גם הפרק הזה מוכר לנו כמו כל דבר. איך אתם, מה בולט לכם בפרק הזה? חוץ מזה שכמובן, כשעם ישראל יוצא ממצרים, הוא מהלל את הקדוש ברוך הוא. הטבע משתתף בהלל של ה... בדיוק. מה? מישהו רוצה לומר משהו? לא? אוקיי. טוב, אז נכון, הטבע פה הוא שחקן מרכזי, נכון? כן, כולם. מה? לא, הוא השתתף ב... שחקן מרכזי בהשתתפות של הלל של הקדוש ברוך הוא, אז כמו שעם ישראל אחרי קריאת ים סוף לצורך העניין שר את שירת הים, אז זה לא רק עם ישראל, אלא הערים והגבעות והים והירדן, נכון? כולם מהללים ויראים, כן? חולי ארץ מלשון יראה, פחד, נכון? הופכי הצור, אגם מים, בסדר? אפילו אבן הופכת למים מיראה כלפי הקדוש ברוך הוא, כמו שמשה, נכון? כמו שהיה לבני ישראל במצרים. הוא לא מדבר פה על קריעת ים סוף. מה? מה היה הים? כי תנוס. כן. זה קריאת ים סוף. זה מה שאני אומר. נכון? ומה זה הירדן תסוב לאחור? שבני ישראל נכנסו, הם יהושע. יהושע, במה תקופת יהושע, כן. אז גם שם, נכון? הוא לא נחצה לשניים, אבל הוא נעצר בצד הצפוני, ו... כמו הים. ומה הים? כמו הים, נכון, נכון. דרך אגב, אומרים את הדבר הזה גם בליל הסדר. נכון, בוודאי. אבל מה, זה מסודר, זה מחובר אחד לשני, והילד אומר ככה, הילד אומר, הוא לא יודע לקרוא כל כך טוב, הוא כותב, אבא, יש לי שאלה, משהו לא בסדר, הוא אומר, תגיד לי, איך זה יכול להיות? הים רעב היה נוס הירדן. אבל הים רעב, למה הירדן נס? זאת אומרת, הוא אומר, אתה צודק בני, זה מה כתוב בהמשך, מה לך הים כי אתה נוס הירדן? זה בדיוק מה שהוא שואל. כן. זה כמו עיניים להם ולא יראו אוזניים. לא אוזניים, בדיוק. בסדר? אז נכון, צריך לדעת לקרוא את הפיסוק כמו שצריך, לקרוא את זה כמו שצריך. אז בואו נתקדם על הפרק הזה. אז דברים אמרתם, כמובן, הטבע הוא חלק מרכזי כאן מהסיפור, ואם אנחנו רוצים לעשות חלוקה ככה יותר כללית, אז שני הקטעים, שני הבתים הראשונים, בסדר? אתם רואים שכאן יש לנו את הים רעב, הנוס, הירדן יסוג לאחור, והשאלה, נכון? ג' ד' והי' ו' הם קביעה ושאלה, ואז הבית הראשון בצאת ישראל ממצרים, והבית השני זה תיאור, מה היה, נכון? והחלק השני שואל, רגע, מה המשמעות של זה? מה המשמעות של זה? שהים נקרא לשניים, שהירדן יסוב לאחור, מה המשמעות של זה? מה קרה לך, שעשית את זה? כן, מה זה אומר לנו, מה זה מלמד אותנו, בסדר? המשמעות היא שמלפני האדום חולי ארץ, שהוא מסוגל להפוך צור לאגם מים וחלמיש למים או מים. אנחנו רואים עובדות, אחר כך נותנים להם משמעות, בסדר? מפענחים אותם. עכשיו, אני רוצה להציע חלוקה אחרת, בסדר? אתם רואים, יש לי כאן את החלק העליון
אני לא, כן, אתם רואים את זה באדום, אצלי זה באדום, זה הבית הראשון, שמתייחס לבית השני, שמתייחס לבית האחרון, לבית האחרון, מה זאת אומרת? כי כאן כתוב, אתם רואים, בית יעקב, זה אנחנו, וכאן כתוב מלפני אלוה יעקב, נכון? החלק האמצעי הוא שאלה, או עובדה, ושאלה, שזה כמעט העתק הדבק אחד של השני, נכון? ואז החלק הראשון הוא כותרת אחת, תכף תראו, החלק השני שאלה ותשובה, והבית הרביעי הוא שילוב שלהם, שהם מקווה שאתם צריכים לראות שיש כאן גם ירוק וגם אדום. בסדר? החלק הראשון. כל החלק השלישי הוא כולו שאלה. נכון, כל השאלה, בדיוק. שימו לב. ואז לפי ההסבר הזה, החלק הראשון מדבר על השליטה של הקדוש ברוך הוא במהלך ההיסטוריה, עובדה שעם ישראל יוצא ממצרים. בסדר? החלק השני, זה טעות בכתיבה כאן. אני צריך לתקן את זה, כן? צריך להיות כתוב כאן שליטה בטבע. אולי אני אנסה לעשות את זה עכשיו תוך כדי. סליחה, התעייתי. הנה, עכשיו שלא תגידו שאני לא... כן. החלק השני מדבר על שליטה בטבע, נכון? והחלק השלישי הוא שילוב. מלפני אדון חולי ארץ, מלפני אלוה יעקב, ארץ במובן של האנשים שנמצאים בארץ, נכון? כל הגויים, נכון? והחלק השני, פסוק ח', כן? החלק הזה, נו. הטכנולוגיה. הפסוק ז' מתייחס לשליטה על ההיסטוריה. פסוק ח' על השליטה לטבע, ושניהם ביחד משלבים, בסדר? אז אם אנחנו רואים ככה, בעצם יש לנו מין חיבור כפול. מצד אחד אנחנו רואים שהבית הראשון מתחבר לבית האחרון והשני לשלישי, ומצד שני הבית הראשון והבית השני, הבית השלישי והבית הרביעי. יש לנו כאן, כשאנחנו חלקים לארבעה בתים, אפשר לראות שני סוגים של מערכות יחסים בין שתי הקבוצות האלה, ומי שלמדתי ממנו או ראיתי ממנו שכתב את הדבר הזה, הרב שטראוס, בתוך המאמר הזה שאני רואה כאן, רגע, מישהו כותב איזושהי שאלה בצ'אט, לא רואה את הלוח שאתם מציג, אני מקווה שעכשיו, רמי, אני מקווה שעכשיו אתה רואה, אם לא אז תגיד ואני אנסה לשפר, בסדר? הבן שלו מיליארדר? מה? לא. הוא כותב ככה במאמר, לא, זה כנראה לא. בסדר גמור, כן. רואה, בסדר, אני שמח. אז הוא כותב ככה, המהלך הגיוני של המזמור על ארבעת בתיו. תחילה מסופר על התופעה ההיסטורית והטבעית, באופן שהפעולה והתוצאה סמוכות, הפעולה והתוצאה. נכון, בצאת ישראל ממצרים, הים ראה וינוס. בלי שיצוין הקשר הסיבתי ביניהם, מה הקשר בין זה שעם ישראל יוצא ממצרים, או מה המשמעות של הדבר הזה. אחר כך עולה השאלה לשורש התופעה השנייה. בסדר? מה המשמעות של זה, שכשעם ישראל יצא ממצרים, הים ראה וינוס. ובסיום מתגלה את הראשונה כסיבה, כן? לחברתה. סיבה ותוצאה. בצאת ישראל ממצרים, לכן הים ראה וינוס, אלה לא שני דברים שלא קשורים אחד לשני. אותו אלוקים ששולט בהיסטוריה, הוא גם שולט בטבע לשירות ההיסטוריה. דרכו של המספר מוליכה מן העובדה לתוצאה. דרכו של ההוגה, בסדר? מי ששואל את עצמו את השאלת המשמעות, הפוכה מהתוצאה למשמעות, נכון? מכאן הקומפוזיציה הסימטרית שמחליפה באמצע השיר את כיוון התנועה, בסדר? מעובדה לשאלה על העובדה, בסדר? במקום מתיאור לתוצאה, מהתוצאה חזרה למשמעות, לשאלת המשמעות. עוד נקודה אחת אחרונה, על הביטוי הזה, הייתה יהודה לקדשו,
בסדר? ישראל ממשלותיו, הרי זה לכאורה מתייחס לחלוקה בין שתי ממלכות, נכון? יהודה וישראל, אבל אנחנו מדברים על זמן של גאולה. בזמן של גאולה, או בזמן שבצאת ישראל ממצרים, בצאת ישראל ממצרים לא היו שתי ממלכות, היה רק עם אחד. אז איך פסוק ב' מפריד בין יהודה וישראל? בצאת מישראל... לא, כתוב, הייתה יהודה לקדשו. שניהם עושים אותו דבר. כן, אבל עצם זה שאתה מדבר על יהודה וישראל לא מתאים. כי הם היו, כי הם לפני כן, הם היו שתי גופים. אבל לא בזמן שבצאת ישראל ממצרים. לא, לא, בטח שלא. לא בצאת ישראל ממצרים. השאלה אם יהודה וישראל לא מתכוון ליהודה שממנו על ישראל. בישראל זה יעקב. בצאת ישראל ממצרים? יהודה האיש. כן, האיש. יהודה האיש וישראל האיש. בישראל זה יעקב. יכול להיות. אבל... ולא נראה לי שהוא מפריע שיש פה, כמו שאתה אומר. נכון, בגלל השאלה הזאת, תראו איך התוסף... בוא נקרא את זה עוד פעם, כי יש פה משהו מאוד מעניין. הנה, הייתה יהודה לקדשו, ישראל ממשלותיו לקדשו, נכון? בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעמלואז, הייתה יהודה לקדשו, ישראל ממשלותיו. בסדר, יהודה, מיהודה יצאנו בכלל. לא, כולם, אני לא. לא. וישראל זה יעקב של מעשה. נכון, זה מקביל לבית יעקב, נכון? אבל תראו מה התוספתא אומרים את זה, דורשים את זה, כן? אלא מפני מה זכה יהודה למלכות, כן? אנחנו יודעים שיהודה, דוד המלך, כן? למדנו רבנו. אמר להם... המלך היה גם מלך שלך. בוודאי, אין ספק, אין ספק. למדנו רבנו, אמר להם, מפני שקידש שמו של הקדוש ברוך הוא, שכשעלו שבטים ועמדו על הים, שזה לגמרי מתחבר עם מלך הים קיטנוס, שעלו שבטים ועמדו על הים, זה אומר אני יורד, וזה אומר אני יורד, קפץ שבטו של יהודה, נחשון, נכון? וירד בתחילה וקידש שמו של הקדוש ברוך הוא. ועל אותה שעה הוא אומר, כן, הושיענו אלוקים, כי באו מים עד נפש, דיברנו על זה, נכון? על הגרון שקוראים לזה נפישתו, באקדית. לכן הוא אומר, בצאת ישראל ממצרים הייתה יהודה לקודשו, יהודה קידש שמו של הקדוש ברוך הוא על הים, ולפיכך ישראל ממשלותיו, הוא מושל. זה יהודה השבט, לא האיש, השבט, שזכה לממשלותיו של ישראל, בזכות שנכנס לים עד שהים נקרא לשניים. אגב, נקרא שפוך לזה. כן. המחלוקת ביניהם, זה אומר, מה פתאום שאני ארץ? כן. מה פתאום שאני ארץ? נכון, המדרש בתנחומה אומר... קם בנימין, אחד בנימין, והוא נכנס לים. לכן זכה שבית המקדש ייבנה... ייבנה באיזה, נכון. זה על בין כתפיו שכן שם, בין ה... נכון. למען האמת, שני המדרשים האלה... הם באים לבטא, תמיד יש מחלוקת בתוך הזה. או שכולם רוצים אחרי הכבוד, או שכולם בוחים מהכבוד. נכון. מה פתאום אני אומר? ואלה שמעיזים ומנהיגים ועושים את המעשה, נכון, אלה שמשפיעים על ההיסטוריה. תראו, אני הבאתי את המדרש הזה רק בשביל להראות לנו את הרגישות, את הרגישות של ההקשבה של חז"ל, האוזן החז"לית, בקריאה של המילים בתנך. הם ראו את המילים רעם רע ואנוס, וישר בראייה התנכית שלהם חיברו את זה למקום אחר, שמי שאין לו את ההקשבה התנכית הזאת מפספס את הנקודה. אני לא מדבר רק על הקשבה, אני מדבר על מי שכתב את זה, איזה חוכמה. אבל כתבו את זה כמה. איזה חוכמה ענקית. לא, זה נכון. אבל זה מה שאומר שהתנך הוא לא ספרים ספרים ספרים, אלא משהו אחד, יצירה אחת, שמקושרת בינה, למרות שזה תקופות שונות וכותבים שונים, המילים שנבחרו מבקשות מאיתנו לעשות את החיבורים האלה. כל מילה זה כל... בדיוק. המילות במקרא יוצרים רעיונות... נכון, ולא תמיד אנחנו מצליחים לראות. אנחנו חושבים את זה לעומק. זה מדהים. אני חושב בשבוע האחרון עם אחי, כי... כן. דיברנו על זה. כן. כשאתה קורא את ההפטרה, כל פסיק... נכון. יכול לשנות משפט שלנו. לגמרי, לגמרי, נכון. אז למה הם מחברים את זה? הם מחברים את זה ליוסף. ותתפסהו בבגדו, וינוס ויצא החוצה. יוסף. קפץ בזכות אבות, האח, מה דעת אמר?
כן? בזכות אבות יוסף הצליח להתעלות ולעמוד בניסיון של אשת פוטיפר, ויוצא אותו החוצה. מה שכתוב על יוסף וינוס ויצא החוצה, בזכות מה שכתוב על אברהם בברית בין הבתרים, ויוצא אותו החוצה, בזכות אבות היה ליוסף את הכוח לעמוד בניסיון, אבל זה לא נגמר בזה. שמעון איש קטרון אומר, בזכות עצמותיו של יוסף, נקרא הים לישראל. עד עוד הכתיב, זה מה שכתוב, הים ראה וינוס, בזכות ויעזוב בגדו בידה וינוס. לא במקרה, אומר לנו שמעון איש קטרון, כתוב הים ראה במילה הזאת וינוס, למה לא ויסוג? נכון? למה לא ויפתח? למה לא ויקרה? לא, בכוונה, כתוב וינוס, כדי לחבר אותנו לוינוס של יוסף, שהוא אומר, בזכות שיוסף עמד במצרים, במצרים, בניסיון, בזכות זה עם ישראל צאצאיו, נכון? נקרא להם הים. זה, המדרש הזה רק מראה את, את הקשב החזלי לשפה התנכית. קוף תדבר. לא לנו השם, לא לנו, כי לשמך תבל כבוד על חסדך, על עמיתך. למה יאמרו הגויים, עיינה אלוהים? ואלוהינו, בשמיים, כל אשר חפץ עשה. עצביהם של הגויים, כן? כסף וזהב, מעשה ידי אדם. פה להם ולא ידברו. עיניים להם ולא יראו. ולא יראו אוזניים, כמו שאמרנו קודם, כן? עיניים להם ולא יראו. אוזניים ולא ישמעו. אב להם ולא יריחון. ידיהם ולא ימישון. רגליהם ולא יהלכו. לא יגעו בגרונם. כמוהם יהיו עושיהם. כל אשר בוטח בהם. ישראל בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. יראה השם בטחו בהשם, בית ארון בטחו בהשם, עזרם ומגינם הוא. יראה השם בטחו בהשם, עזרם ומגינם הוא. עכשיו, מי שמוכיר את הסידור, יודע שפה, באמצע הפרק, נחתך בין הלל שלם, לחצי, כן, לחצי הלל. בסדר? בין הלל שלם, לחצי הלל. ואז, זה באמצע פרק, זה לא בין פרקים, כן? ההמשך של, כן? שאומרים אותו גם בחצי הלל, השם זכרנו יברך. יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראה השם, שזה לגמרי אותו סגנון של, של החלק הקודם, כן? הקטנים עם הגדולים, יוסף השם עליכם, עליכם ועל ביניכם. ברוכים אתם להשם עושה שמיים וארץ. השמיים שמיים להשם, וארץ נתן לבני אדם. אתם רואים ששמיים וארץ כאן, בסדר, חוזרים בכל הפרקים. לא המתים יהללויה ולא כל יודד ומה, ואנחנו, ובניגוד, ובניגוד לזה אנחנו, החיים, נברך יהיה מעתה ועד עולם, הללויה. אז אם אנחנו רוצים לעשות חלוקה, היא פשוטה. יש ארבעה חלקים לפרק הזה. אין יותר מדי מה להתבלבל. אחרי הכותרת, בסדר? שבאה ואומרת, הכבוד הוא לא עבורנו, אנחנו רוצים לכבד אותך, לשמך. תן כבוד, כדי שגם הגויים שעובדים עבודה זרה, גם הם יעללו אותך, ולא יעבדו לפסילים שהעיניים להם ולא יראו, כן? אז פסוקים ב' עד ח' מדברים על שלטון השם אל מול אלילים דוממים. בניגוד לאלילים הדוממים, הקדוש ברוך הוא שולט בשמיים כל אשר חפץ עשה. פסוקים ת' עד י' א', כן? זה ישראל בטח בהשם, קריאה לבטוח בהשם. ישראל בתארון יראה השם. ניגוד בין אנחנו לבין הגויים. בדיוק, ברור. כיוון שהגויים עובדים לאלילים, של, כן, עוניים להם ולא יראו, ולעומתם, הקדוש ברוך הוא כל אשר חפץ עשה, לכן ישראל בטח בהשם, ולא באלילים. זה גם, הניגוד נעשה בצורת לגלוג כזה. לגלוג, נכון. כלפי ה... יש לנו כמה מקומות בתנך, שהנביאים, והכתובים מתייחסים אל האלילים, מעשה ידי האדם, ישעיהו, לאליהו בכרמל, כן, בלגלוג, יש לנו כמה מקומות כאלה בתנך, ואז החלק הבא, אחרי שישראל בטח בהשם, אז השם יברך, נכון? הקדוש ברוך הוא יברך אותנו, וכתגובה, ואנחנו נברך, יא, בסדר? זה החלק האחרון. אני הזזתי את הפרק הזה קצת ימינה,
בסדר? זה אותו פרק, רק הזזתי אותו קצת ימינה. למה? כי אני רוצה לשים לידו פרק אחר. אנחנו מתבלבלים ביניהם. הם כל כך דומים, שאנחנו מתבלבלים ביניהם. תסתכלו על פרק קופלמדי. בסדר? אתם רואים כאן, עצבי הגויים, כסף וזהב, מעשה יד האדם? כן. עצבי הם, לא עצבי הגויים, כן? עצבי הם, כסף וזהב, מעשה יד האדם. פה להם ולא דברו אותו דבר. אוזניים להם ולא ישמעו. אוזניים להם ולא יאזינו. לא ישמעו, לא יאזינו. כן? אף להם ולא ירחון, אף אין יש רוח בפיהם. בסדר? כמו הם יהיו עושיהם, כל אשר בוטח בהם. עכשיו שימו לב, כאן אצלנו כתוב בית ישראל בטח בהשם. שם כתוב בית ישראל, ברכו השם. ושם כתוב ברכו את השם. זה לא אותו דבר. כן. נכון? כאן הקריאה היא לבטוח בהשם. בית ישראל, בית אהרון, יש לנו עוד קומה. בית הלוי, שאין לנו את זה כאן. אין לנו את זה בקופת דבר. יש לנו בית ישראל, בית אהרון, בית הלוי ויראה השם. כאן יש לנו ישראל, בית אהרון ויראה השם, בלי הלווים. בסדר? אהרון הוא לוי, אז מה הבעיה? נכון. אבל הדבר הבולט זה שכאן הקריאה היא לבטוח בהשם, וכאן הקריאה היא לברך את השם. למה יש את ההבדל הזה? זה הרי אותו דבר, החלק הראשון הוא אותו דבר, נכון? פה עצבים כסף וזהב, אוזניים להם ולראו, זה אותו דבר. אצלנו התובנה היא, ישראל בטח בהשם, מזרמו מגינמו. בקוף למדהי, בקוף למדהי, המסקנה היא לא בטח בהשם, אלא ברכו השם. למה? ברכו את השם, אתם ברכו את השם. אפשר להסביר. יהיה לכם ביטחון בשם. לא, אבל זה שני פרקים שונים, זה לא אם ואז. אפשר להסביר. כן. פה, בעת צרה וביטחו בשם, שהשם יעזור לכם. כן. השם עזר לנו, אז עכשיו, ברכו את השם. מה אמרתי? ברכו את השם, מה שעשה לנו. אבל אם זה היה, נגיד, הפסוקים האלה, ת' י' י' א' אצלנו, ואחר כך, היה את י"ח י"ט כ' שלהם, בסדר? של קוף למדי, אם היה קודם כל בטח בהשם, ואחר כך ברכו את השם, באותו פרק, היה אפשר להבין. ברכו את השם, ברכו את השם, אז בטח בהשם, בסדר גמור, אבל יש פה שני דברים שונים. כן. יש פה שני... כן, משה. יש פה שני דברים שונים. כן. בפרק קוף למד אי כתוב בית ישראל ברוך את השם, ולעומת זאת בפרק השני כתוב השם יברך את בית ישראל, השם יברך את בית אהרון, פה הברכה, פה בית ישראל מברך, פה השם יברך את בית ישראל. נכון, מה אתה לומד מזה? אתה לא יכול פה לעשות הקבלה בין שני הדברים האלה, כי פה זה שני עניינים שונים. מה אני יכול להגיד? את רוצה לעשות הקבלה בין שני הפרקים, אחד על אחד. אבל ברור למה אני רוצה לעשות הקבלה, כי תסתכל, החלק הראשון זה כמעט אותם מילים. הסגנון, בית ישראל, בית אהרון ויראה השם, הוא כמעט אותו סגנון. בסדר, אבל עובדה שיש, דרך אגב, עובדה שיש, מה זה בית ישראל בטח בהשם, בית אהרון ברוך בית השם, ויראה השם, מה אלה דברים שונים, יראה השם, זה לא ישראל, מה זה, מה... יכול להיות, כן, יכול להיות שלא, שלא כל ישראל יראה השם. אז, אבל בכל זאת ישראל גם זה כלול בו. נכון, אז, בוודאי. אז יש, בוודאי שפה יש שינויים, אתה לא רוצה לעשות את זה בצורה כזאת, אם זה אותו פרק, אז למה כתב אותו פעמיים? נכון, אבל איך אתה מסביר שהם אפילו לא סמוכים אחד לשני, נכון? הם מאוד דומים בחלק הראשון, ובחלק השני יש שוני מאוד מאוד בולט. איך אתה מסביר את זה? כי פה הוא רצה להביע רעיון מסוים, ופה רעיון שונה. באותם מילים? כן, יכול להיות שבהתחלה הוא מתאר תיאורים מסוימים על הפסלים ועל הזה, פלאים ולא ידבר, אבל בהמשך הוא משנה כיוון בזה שלו. אוקיי, אני רוצה לצטט עוד מעט הסבר שראיתי באחד המאמרים של הרב יעקב גרינליק,
פה משכן שלנו, שכתב, הוא או מישהו אחר, כתב מאמר, אני לא זוכר אם זה הוא או במקום אחר, כן, הוא ממרון פה, אני לא זוכר אם זה הוא או שהוא כתב מאמר אחר שקראתי שזה, יש לו הסבר מאוד מאוד מעניין, על ההבדל בין פרק קטו לקוף למדהי, בגלל המיקום שלהם בספר החמישי. שזה ההבדל בין ההלל המצרי, להלל לעתיד לבוא. אוקיי? יש הבדל בין ההלל המצרי לבין העתיד לבוא, ביחס לעבודה זרה. תכף אנחנו נראה. אז זה לא, זה הרב מרדכי לוי, בסדר? זה מישהו אחר, בסדר? בסדר? הוא כותב ככה, שימו לב, אני לקחתי קטעים מתוך המאמר, והוא אומר ככה, יש לו הרבה מאוד קושיות שהוא מקשה, בסדר? הוא משווה בין הפרקים האלה ועוד מקומות בתנך, והוא אומר ככה, לפי זה התיישבו כל הדקדוקים אחד אחד. לפי שבפרק הראשון, קוף תתוו, מדובר על תקופת הזוהר שבעבודה זרה. כשעבודה זרה במצרים הייתה בשיאה. העבודה הזרה במצרים הייתה בולטת ולכאורה לא מוטלת בספק. לא היה מישהו, לא היה עם כמו עם ישראל שבא ואומר מה פתאום, אין אלילים, יש את הקדוש ברוך הוא. לא היה עם כזה. היו אנשים בודדים, אבל עם ישראל שאומר לא, אין אלילים, יש הקדוש ברוך הוא, לא היה. הם לא ידעו שיש. האלילים היית... בתקופת המלכים, עבודת האלילים הייתה יותר... לא, אבל היה עם ישראל, היה עם ישראל, אבל היה עם ישראל שבמסורת שלו... בתקופת המצרים לא הייתה להם ברירה, גם אם הם רצו. בתקופת המלכים הייתה להם ברירה... בדיוק, בדיוק. אז תקופת, מה שנקרא תקופת הזוהר... כשהעם ישראל היה קיים. בדיוק. אז אני אומר, תקופת הזוהר הכוונה... שעבודת האלילים הייתה הדבר הברור מאליו. בסדר? בכל העולם, בכל העולם. לכן נאמר שם, בטח, ביטחו, ביטחו. כי זה לחזק אותם אל מול, כן? כלומר, אף על פי שעכשיו העבודה הזרה בתוקפה, ביטחו בהשם. למה? כי קרני יגדע והאלילים כליל יחלוף. אבל, בפרק השני, בקוף למדי, המדובר בתקופת נפילת העבודה זרה, לעתיד לבוא, נכון? אומר ברכו, ברכו. בסדר? שם כשהאלילים קרות יקרתון, נכון? אז אומר ישראל ברכו את השם. לא ביטחו כי זה ייעלם. אומר ברכו, כלומר ברכו את השם על רוב חסדו וטובו איתנו בביטול העבודה זרה. לפי זה הדבר תבוא, שאם מטעם אמירת עצביהם כסף וזהב בעלל, בגלל שלא רוצים להגיד הרבה פעמים עצבם כסף וזהב, לא להזכיר, חזל אומרים, למה מדלגים על ההלל? כדי לא להזכיר הרבה פעמים את העבודה זרה. אם ככה אנחנו מדלגים על עולנו בראש חודש, בחצי הלל, למה איננו מדלגים על פרק קוף, מדלגים על פרק קוף למדש ותהילים? ששמה בפרק קוף למדש אנחנו לא מדלגים, שמה אנחנו כן מזכירים, שגם בו נאמר אותם הפסוקים של עצבי הגויים כסף וזהב. ועד רבה, נכון, נגיד לאומרו בכל שבת, בפסוקי דזמרה, הרבה יותר תדיר מאשר בראשי חודשים. אם אסור להזכיר בתדירות עבודה זרה, אז למה אנחנו אומרים את קוף למדי, אנחנו אומרים בפסוקי דזמרה של שבת, אבל הוא הדבר, שפרק קוף תתוו שבעלל, המדבר על תקופת הזוהר של עבודה זרה, במצרים, הלל המצרי, יש לדלגו. למה? האומרו הרי הוא מחרף ומגדף. כי אתה מזכיר את העבודה זרה, אבל פרק קוף למדי, המדבר על ביטולה של עבודה זרה, והעברתה מן העולם, עד רבה, מצווה לאומרו, ולכן פרק קוף למדי, אומרים אותו כל שבת, וזה יש הבדל מהותי, בין פרק קוף תתוו, שמדבר על מצב של עבודת השם, אל מול עבודת האלילים, כשעבודת האלילים היא הדבר היחיד המוכר, לבין תקופה עתידית, שהאלילים קורות יקרתון, ואז, אין ביטחו בהשם, כי אין לך אל מול מה, בסדר? לא התקפל. לא התקפל, בסדר? אנחנו צריכים להזדרז. אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני, כי איתה אוזנו ליבמה יקרא, אפפוני חבלי מוות, ומצרי שאול מצאוני, צרה ויגון אמצא, ובשם השם יקרא. לא מסתדרנו, נכון? הצרה ויגון אמצא באמצע פרקי הלל,
מה זה עושה כאן, נכון? רגע, כן, ענה השם מלטה נפשי, זה לא מסתדר לנו עם הפרקי הלל. חנון השם וצדיק ואלוהינו מרחם, שומר פתאים השם, דלותי ולי יושיע. שובי נפשי למנוחכי, כי השם גבל עלייכי, כי חילצת נפשי ממוות, את עיני מן דמעה, את רגלי מדחי. את הלך לפני השם בארצות החיים. האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד. אני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. מה אשיב להשם? כל תגמולוי עליי. כל ששועות עשה, ובשם השם אקרא. נדרי להשם השלם, נגדנה לכל עמו. יקר בעיני השם המוות על החסידם. יקר, הכוונה, כבד. קשה. בסדר? לא להתבלבל עם המילה יקר. ענה השם כי אני עבדך. אני עבדך בין עמתך. פיתחת למוסרי. לך אסבח זבח תודה, ובשם השם אקרא. נדרי להשם השלם, נגדנה לכל עמו. בחצרות בית השם בתוך ירושלים, הללויה. גם כאן זה מסתיים בהללויה. על מה ששאלת? כן. שאדם בחושך, הוא מעריך את האור. נכון. שזה מתחבר לי עם תפילת חנה. ששם היא אומרת, גם כשאתה בחושך, גם כשאתה בנפילה, גם אז צריך להלל את הקדוש ברוך הוא. בסדר? ולא רק כשקשה. בסדר? אז החלוקה הכללית, כן, אפשר להבין אותה. רגע, בסדר? אתם רואים שהחלק הראשון זה אהבתי כי ישמע השם, כי חילצת נפשי ממוות. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא על, אומר, כן, מהלל אותו, על זה שהוא חילץ את נפשי ממוות. החלק השני שואל את השאלה, אוקיי, הקדוש ברוך הוא חילץ את נפשי ממוות, אז מה אשיב להשם? מה אשיב להשם? והתשובה היא, זבח תודה, אני מודה לקדוש ברוך הוא, אני משלם את הנדרים לקדוש ברוך הוא, בסדר? החלק הראשון מדבר על מה השם עושה לי, והחלק השני על מה אני משיב לקדוש ברוך הוא בעבור מה שהוא עשה לי. אז איך תסביר, איך תסביר את הדילוג של בקטע הזה? פה אין עבודה זרה. מה? בדילוג. אהבתי כי שמע את זה מדלגים. שאלה טובה, אני לא יודע. אולי דווקא בגלל שאתה יודע, פפוני חבלי מוות, אני לא יודע, אבל לא יודע, אני לא יודע, אין לי תשובה לשאלה הזאת. אני רוצה להציג כמה מקורות מעניינים שעושים לנו קצת סדר. אחד, המחילתא אומרת ככה, רבי עקיבא אומר, לא תעשון איתי. הביטוי הזה, המשפט הזה מופיע מיד אחרי עשרת הדיברות בספר שמות, לא תעשו איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם, שלא תנהגו בי, על זה דיברנו מה שאמרנו קודם, כדרך שאחרים מנהגים בירותיהם, וזה כן קשור לעבודה זרה. אל תעשו כמו אלה שעובדים עבודה זרה, שכשהטובה באה עליהם, הם מכבדים אלוהיהם, שנאמר על כן יסבח לחרמו, וכשהפורענות באה עליהם, הם מקללים את אלוהיהם, שנאמר והיה כי יראה והתקצף וכילב במלכו ואולאיו, כן, בעבודה זרה, כשזה עוזר להם, הם שמחים, כשזה לא עוזר להם, הם מקללים את האלילים שלהם. אבל אתם, וזה המקום של הפסוק, וזה של הפרק הזה, ביחס לעבודה זרה של הפרק הקודם, אתם, אם הבאתי עליכם את הטובה, תנו הודעה. הבאתי עליכם את האיסורים, תנו הודעה. וזה דומה מאוד לתפילת חנה. האדם מברך על הטובה, נכון, נכון. וזה לומדים את זה מהפרק הזה. הפרק הזה בא ואומר, אומרים תודה, גם כשקשה, מעללים גם כשקשה. אומר הרב יואל בינון ככה, על הפרק הזה. העיקר כאן הוא המעבר אחד בשום פתיחה או כותרת, מציאת מצרים, הפרק הקודם, ומשירת הברכה, שמברך את בית ישראל, בית אהרון, יראה השם, ואנחנו נברך אותו, בחזרה אל הסבל האישי, של מי שהיה אפוף חבלי מוות ומצרי שאול. השם שמע את קולו, מי לתת נפשו, ויושיעו, כעת הוא שר שירת הלל, אישית. הפרק הזה הוא פרק אישי, הוא לא לאומי, הוא פרק אישי, של אדם פרטי, שהקדוש ברוך הוא הציל אותו, מקימים עפר דל, זוכרים? בלי שום ממדים כלליים, בלי עבר ועתיד של יד השם בבריאה ובהיסטוריה, כמו שראינו בפרקים הקודמים, רק אני והוא, כן? מי ששר רק שירת הודעה כללית, הלל, כללי, ואינו מוצא מקום לשיח הפרטי בין אדם לבין אלוקיו, אין לו אלא חצי הלל, והפוך. מי ששר רק שירת הודעה אישית, ואינו מוצא מקום גם לשירת ההלל הכללית, ההיסטורית של כנסת ישראל לבני הקדוש ברוך הוא, גם לו יש רק חצי הלל.
חצי הלל במובן של אם אתה רק כללי, אם רק כעם ישראל אתה מודה לקדוש ברוך הוא, זה חצי. אם אתה רק פרטי, גם זה חצי. הלל שלם, זה כשאתה משלב את זה ביחד. מאוד אהבתי את האמירה הזאת. מי שכן, סוד ההלל השלם, הוא בחיבור הזה, בין האישי והכללי, מקוף י' ג', פרק קוף י' ג' האישי, לקוף י' ד' יציאת מצרים כללי. ומקוף ת' ו' הכללי, לקוף ת' ז' האישי. אכן מתבקשות, גם מנגינות שונות מזמורות, יש מנגינות אישיות, יש מנגינות לאומיות, אבל מי ששר רק חלק מהם, הוא אומר רק חצי הלל. אני מאוד אהבתי את ה... זה גם מזכיר את הנושא של האבל. של האבל, כן. שמה? האדם נמצא בצרה הכי גדולה שלו באבלו, כבר עליו. אומרים לו, הגיע אחת, אתה מפסיק את האבל. אתה מפסיק את האבל הפרטי ועובר... ואתה חלק מהצרה, אתה לא יכול להתנתק. נתנו לך מקום כפרטי זה, אבל אתה חלק מהקבוצה. כשהקבוצה שמחה, גם אתה צריך לצמח. תתגבר. אז נכון, זה הסבר אחד שמצאתי, והרב אבי גיסר נותן הסבר אחר למושג של הלל שלם וחצי הלל, שגם כן מאוד אהבתי. בואו נספר את הסיפור המלא של הפרק שלנו. הפרק הרביעי, בתוך חטיבה של שישה פרקים, שקורא הלל, שנאמר בחג הודיה, הוא נאמר כולו בשלמות ושמחה. בימים אחרים כמו ראשי חודשים, הלל נאמר בדילוג או כינוי חצי הלל. בסדר, מה זה? לא מדלגים על פרק, אלא על חצאי פרקים. אנחנו אומרים רק את חלקו השני של פרק קט"ו, ואת חלקו השני של פרק קט"ז. ותמיד שאלתי את עצמי, מה הטעם בדילוג הזה? מה מבטא חיתוך המזמור שלנו לשני חלקים, עד י' א' ומי י' ב'. התשובה שלי שהלל שלם הוא סיפור שלם, וחצי הלל הוא חצי סיפור, מה הפירוש? סיפור שלם, כמו כל סיפור טוב, מורכב משלושה חלקים. חלקו הראשון מתאר אסון, המצוקה, ייאוש. חלק השני מספר תגובתו, תגובותיו ופנייתו לעזרה של מי שנמצא במצוקה. ואז לאחר שנושע על ידי אלוהיו, יבוא חלק ההודיה והשבח למי שנחלץ נחלץ למענו וגמל אותו לטוב. לעומת זאת, אם נשמיט את תיאור הצרות, את התיאור של מה היה קשה, את התיאור של הקושי, נקבלנו רק חצי סיפור, שלא מספר כלום. אם לא היה לנו את התיאור של הקושי אצלנו, היה רק חצי סיפור. המתפלל אומר דברי הודיה נרגשים, אבל הוא לא מסביר ולא קושר את זה לישועה ולהצלה. הסיפור מקבל משמעות רק כאשר מופיעים בו שלושת החלקים. גם הקושי, גם ההצלה וגם ההלל. טוב, אנחנו נדלג על החלק הזה, על התשלום הנדרים. כתוב, אולי נגיד את זה ככה, שימו לב, נדלג על הרמב"ן. הרמב"ן מסביר שוכי תחדל את הפסוק בספר דברים, וכי תחדל לנדור לא יהיה בך חטא. אומר הרמב"ן שאדם נודר כדי לזרז את עצמו לעשות דברים טובים, אבל אם אתה לא נודר אין לך חטא, אתה לא חייב לנדור. ואם לא נדרת, בסדר? והרמב"ן מסביר את זה. אבל אם אתה נודר ולא זה, עכשיו את כל מה שהרמב"ן אומר, נכון? אומר הבן שלו, שלמה, שכתב את קהלת, בפרק ה', הוא אומר, אל תבהל על פיך ולבך למהר להוציא דבר לפני האלוהים, כי האלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, ואין לך מושג מה יהיה מחר. אל תבטיח על מחר כלום, אתה לא יודע מה יהיה מחר. על כן יהיו דבריך מעטים. כי בא החלום ברוב עניין, וכל כסיל ברוב דברים. הכסיל דבר הרבה. בסדר? כאשר תידור נדר לאלוהים, אל תאחר לשלמו. כי אין חפץ בכסילים שרק מדברים. את אשר תידור, שלם. ויותר מזה, טוב אשר לא תידור, משתידור ולא תשלם. אל תיתן את פיך להחטיא את בשריך. עכשיו, על רקע זה, אומר דוד המלך, נדרי להשם השלם, מיד, בלי לדבר יותר מדי, בסדר? אני יש לי הסבר לנושא. קדימה. אני אומר ככה, כשבן אדם נודר, אני חושב שאלוהים נותן לו, משלם לו במקום. כן. ואז הוא אומר, אני שילמתי לך, ועכשיו אתה לא שילמת.
אז פה אתה מקבל את העונש. נכון. על זה של אדם. אני לא תדעות, ואני לא שלא... נכון, נכון. אנחנו לא חייבים אחד לשני כלום. הנדר של האדם, של יהודי, יש לו משמעות הלכתית. נכון? מסכת נדרים. נכון? יש לו משמעות הלכתית. אתה רוצה לזרז את עצמך? אתה רוצה להביא נדרים? תביא. אתה רוצה להביא נדבות? תביא נדבות. אל תדור. טוב אשר לא תדור, משתדור ולא תשלם. אני אמרתי שברגע שנדרת, כדי שאלוהים כבר שילם לך. כשהוא שילם לך ואתה לא נתת, נכון? אז הוא מקבל מהחזרה. לפעמים הנדר הוא בא בזמן מצוקה. נכון. ובזמן מצוקה... אז למה אתה מקבל עונש אם לא עשית? שנייה, הוא פותח את הפה יותר מדי. ואז מה? הוא אומר, ואני אסכם מפעל הפיס, 50% אני נותן לישיבה. נכון. אז הוא שכר. אחרי השכר. אז הוא לא. עשרה שקלים לא נותן. מה פתאום, אני צריך איתן, אני כזה כזה. לא, הוא מקבל עונש כי עדיף לא לדור. אתה רוצה לתת, תיתן. יש סיבה לזה. זה לא סתם. בוודאי, בוודאי. שברגע שנדעת, קיבלת מתנה מאלוהים. איזה מתנה? אתה לא יודע. קיבלת משהו. קיבלת משהו. ואתה אמרת עכשיו, האדם לא מרגיש את המתנה. צידו שלא יקלו. לא משנה. אבל השם כן לך משהו. אולי היית צריך לפגע ולא יפגעת, אולי זה... אבל האמירה הכללית... אני אומר לך, אני שילמתי, ואתה לא נותן לי. יש לנו כמה דקות. אני נדעתי, נתתי את המשקלים, אתה עוד... יוסי, יש לנו כמה דקות, ויש לנו עוד פרק שלם, אבל אנחנו מספיק אותו. למה? כי הוא שני פסוקים. הפרק הכי קצר בתנ"ך. למה גנית לה את הסוף? הכי קצר בתנ"ך, והמאמר של הרב גרינליק, שקראתי, הוא על הפרק הזה. 7 עמודים, מאמר של 7 עמודים, על ה-14 מילים האלה, או 16 מילים, משהו כזה, ממש, בסדר? עכשיו, לא אספתי כלום על הדבר הזה. זה איכות, זה לא... זה איכות, בדיוק. אז יש מה להגיד על הפרק הזה, אלף לא נשאר לו זמן, אני כן רוצה לקשר את זה לפורים, ברשותכם. איך? לקשר לפורים. בפסח היה לנו נס גדול, אומרים הלל, נכון? חזל לימדו אותנו להגיד את הפרקים האלה. בכל פעם שנעשה נס, פורים, חוגגים, שהיה נס. לא אומרים הלל. שחוגגים אותו, לא אומרים הלל. ובחנוכה אומרים. למה לא אומרים הלל? זה מעניין. למה לא אומרים הלל? בגלל שזה, בחנוכה זה בארץ ישראל, פורים זה בחוץ לארץ. אז יש לזה כמה, יש לזה כמה הסברים. אחד, שכשעם ישראל נמצא בחוץ לארץ, לא משנה כמה ניסים והצלות, בסדר? זה עדיין חוץ לארץ. זה לא מספיק כדי להגיד הלל, אבל זה לא מסתדר עם זה שבצאת ישראל, ממצרים, זה הלל. זה עדיין לא ארץ ישראל, נכון? כן. ההסבר הנוסף הוא, שהבגילה, היא ההלל. וכשקוראים את המגילה, מגילת אסתר היא ההלל. וכשקוראים את מגילת אסתר, ומתייחסים אליה בתור הלל, ולא רק בתור סיפור. כשקוראים מגילת אסתר, זה סיפור, נכון? אבל אומרים חז"ל, כשאתה קורא את מגילת אסתר, ולא מתייחס אליה, בתור סיפור היסטורי, אלא בתור ההלל, שאתה מהלל את הקדוש ברוך הוא שלא מופיע במגילה. שלא מופיע במגילה. בלילה הוא נתה שנת המגילה. נכון, נכון, אנחנו מכירים את המדרשים, אנחנו מכירים את המדרשים. אבל הקדוש ברוך הוא לא מוזכר. כשקוראים, לומדים את מגילת אסתר, בתור תפילת הלל לקדוש ברוך הוא, זה כאילו מגילת אסתר חדשה שאתה לא מכיר. זה כאילו מגילת אסתר חדשה שאתה לא מכיר. וזה היית צריך לעשות היום במקום פרטים האלה. לא, בנוסף, הנה. לא. מגילת אסתר? אסתר הייתה. לא, צריך להתחיל אותה. אנחנו... אתה בסוף תגיד אותה, ואלול. תבין? אני, אתם תראו, כשנגיע למגילת אסתר, כמה שקשה לי בתהילים ובחזקאל וכל אלה, לקצר, מגילת אסתר, פי כמה וכמה. לא, היית אומר, היית קוראת, וחוזר. אסתר, אסתר. היית אומר אותה שפחות קוראים אותה. אסתר, אם נתחיל אותה באלול, אולי נספיק אותה עד... עוד שעה וחצי. זהו, עד כאן להיום. תודה רבה לכולם.